לא, תוריד, בסדר. אנחנו לומדים שאתה יכול. תוריד! יאללה, מוכן? יש לך? אוקיי. אחד. זה בצורה הפוכה. אוקיי, רגע. דותן, זה מה שהיה לך פעם קודמת. מה זה? הוא נושף, הוא מפרק. הוא נושף! קירי, סובב את העץ. חבר'ה, אם הוא עושה 2, זה אומר שהוא מוליך. אני שואל אם העץ עכשיו בצורה אחרת, לא בצורה של ככה. זה לא ילך, זה כיוון אחר, אתה יכול לקחת איזה מסעית, וזה לא ישנה. אתה מוכן? אתה רוצה את העץ, את הכובע? רגע אחד. יש לך את זה? רגע, חרב, כולם, הרב, למה אתה עומד פה? תעמוד שם, נו. מילה אחרונה לפני. הרב, למה אתה עומד פה? תעמוד שם, נו. דותן, עשתה לי סרטון? אפשר לך, אבא שלי, יהיה גאה. כן, זה מוכן? מוכנים? 1, 2. יואו! זה כלום! יכול לעשות עם הבלוקים, עזוב אותך. תן לי להתרכז. וואו! זה רוסי, זה לא הולך ככה, הנה. זה רוסי, זה לא... שזה לא עובר וזה יכול לעזור. ככה לא מרגישים את הכאב. למה נראה לך הוא שתה קודם? לאט לאט, עכשיו תן לי להתרכז, אתה יכול. כמו שעשית עליו, חבר'ה, תן לו. אוקיי, רגע, לא, זה נשבר. עוד אחד. אתה רוצה כובע שלא רואה? איזה פרצוף יש לו. חבר'ה. אוקיי, עכשיו תן לו להתרכז. אחד, 2, אתה פשוט עובר, תסתכל פה. אני מגיע למטה. מטה. וואו! ראית? זה 5 אתה עובר 3. אני מעניין את הקטע של... לא, נשבר. נשבר. היד נשבר. את מסתכלת כאן. תעבור את היד פה, אל תיתן מכה פה, תיתן מכה פה. מכל עוצמה. וואו! לכל אחד. מוכנה 1, 2, 3. את ראית שנתן פוש והלך. אוקיי. פשוט תעבור אותו. עובר את זה. וואו!